בשנת 1920, לאור הטכנולוגיה שמתפתחת לאורך... היא מעריכה בדבריה, היא חופרת וחופרת, היא חוזרת על אותו חומר. אוח! בינתיים תעשה מה שבא לך, תתעסק בנייד שלך, חופשי. אחר כך אני אסכם לך את החומר, בסדר? מה? אל תדאג, אני אסביר אחר כך ואסכם לך. בהפסקה, אל תדאג. או, איזה חמוד, זה הבן שלי, שלח לי משהו. איזה נהדר. שלום, שלום. שלום לכם. השם שלי גללית, ואני המרצה שלכם לפסיכולוגיה. אתה, מי היה מייסד המקצוע? זיגמונד פרויד. נכון מאוד. ואת, מי היה תלמידו הידוע של פרויד? מה זה? זה לא השם שלה. נדבר אחר כך, בסדר? קארל גוסטב יונג? נכון, יפה. לא, השם שלה הוא גנית. גנית. אוקיי, הבנתי. ועכשיו, מה עם שלושת מרכיבי האישיות העיקריים לפי פרויד? אתה? האגו, האלטר אגו והאיד. מדויק, צודק. רגע, רגע, הוא לא סיים את המשפט. אחרי שיסיים, אני אסמן ואסביר. ון גוך, מדוע חתך את אוזנו? רגע, שנייה. חכי בסבלנות. ון גוך, מדוע חתך? ישנן מספר סיבות. קשה לדעת איזו סיבה נכונה בביניהן. קשה. אוח, אחר כך אני אסביר. אחר כך אעביר סיכום, אוקיי? וואו, ממש מעניין. רגע, רגע, מעניין. אני מקשיבה. קורס כימיה מולקולרית. ואז התמיסה המורכבת עוברת מכלי א' לכלי ב', ומתרחש תהליך של פיצוץ. שאלה, איך קוראים לתגובה במקרה הזה? תגובת התחמצנות. תשובה נכונה. תראי, הצלחתי. אבל אני הייתי צריך לענות. מה הם המאפיינים של שירת לאה גולדברג? מה הם? סליחה, היא רוצה. את רוצה לענות על השאלה? אוקיי. אני לא מבין. שנייה, שנייה, שנייה. רגע, אני מנסה להבין אותה. עוד פעם, עוד פעם. מה? עצור. אז יש הרבה מלגולקות למקוקרות, ואם הן מתחברות טוב, אז הפרוטנצים משתקרים עם אלקטרודיות ונוצרת תגובה חיובית בפרוקטוציה מעריכית. מה? אני לא מבין את זה. אסביר לך אחר כך, אוקיי? ואז המגולקולות מתפתחות עם עצמן, ומתקיימים קשרים קנולוטיים ביניהן. מה? אז
הקשרים הקונלטיים מחברים בין המולקולות לבין האלקטרונים, ויוצרים פונקציה סולארית. עכשיו הכל מובן. הבנתי. אוי, אני שכחתי איך לסמן. אני לא זוכר, לצערי. לא חשוב, אני אעיה את הכל, אוקיי? א' ק' ס' ז' י' ס' נ' א' פ' ו' א' ת' י' ק' ת' נ' ו' ע' ת' א' פ' א' ק' ס' ת' ר' מ' נ' חם. אוי.